מה יש מאחורי המציאות? יכול להיות שראוי לדבר? לא עשיתי להבין שום דבר. לא, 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 לא. מה זה יש? זה כמו... מה זה קיים? מה זה יש? אתה רוצה את התשובה? מה זה קיים? אין הבדל בין כאן ללא קיים, זאת התשובה. אתה רוצה שאני אסביר את זה בשתי דקות? בשתי דקות יש קיים, יש לא קיים, זה צורה, זה צורה. זה שעשוי מלא קיים, מכלום. אין הבדל בין כאן ללא קיים. אבל אתה לא מבין, נכון? זה לא אומר שום דבר. לפני שהתחלתי, שבשאלתי את כל השאלה, רצים את כל הסשן הזה, לאותו דקה שאני נשאר פה, זה מה שאני מסביר, נכון? אז קודם כל, זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? כי עכשיו אתה גם מבין שזה אותו דבר. לא, אבל התחושה כאילו... אני מסביר לך, תקשיב. אני יודע שזה אותו דבר. אני יודע שכבי משהו חני מולי על הראש, או מישהו שירביץ לי, או מישהו שיתקור אותי, זה יקרב לי. בסדר? אני הולך עוד פעם, אתה תקשיב עוד פעם. מה זה מרגל? תקשיב עוד פעם, תקשיב עוד פעם, עוד פעם. יש את הסיפור על השועל, שהוא נכנס לקרן. מכיר את הסיפור, הוא נכנס, אז הוא אכל והוא לא אכל לצאת. יש את הסיפור. עכשיו, זאת אומרת, אתה צריך לעבור בפתח, השאלה איך. עכשיו, אם אני לא קטר, אז הוא יכול קטר, להיכנס, לאכול ולצאת. אפילו לצאת עם עוד ענבים החוצה, אתה מבין? אבל הוא לא חשב בעיגן, הוא אמר, טוב, עכשיו צריך לא לאכול. אני מסביר, יש דרך. אתה יכול לצאת רעב, ואתה יכול לצאת עם ענבים. שבע עם ענבים. אז מה הדרך? זה מסביר לך מה הדרך. הדרך זה לנטרל את כל הסיפורים. איך אתה מודע לסיפורים? רגע, חכה. על ידי שאתה מקשיב לי שנייה שאני אסיים את הרעיון. מה זה אומר לנטרל את הסיפורים? אתה במשך הרבה שנים סיפרו לך הרבה סיפורים. סיפרו לך זה לא גם סיפרת לעצמך. הערה, קיים, לא קיים, להיעלם, להיות עלים, כל מיני סיפורים. אתה מבין? כן, יש לי רבי בשם אליעד. שיש לך רבי בשם אליעד, זה עוד סיפור, יש מלא סיפורים. אבל אתה צריך לשכוח את הסיפורים, שכח. עכשיו, איך נשכח את הסיפורים, וגם מה אני איך להכניס במקומם? לשכוח את הסיפורים, להיצמד למקום האותנטי שבך. אני עכשיו על הכיסא, מה אני רוצה? לא קיים, לא קיים, כן קיים, עכשיו שתקל. אני אומר לך בשושו, שאם תשב על הכיסא, מה אני רוצה, סתם מה אני רוצה? רגע, חכה, רגע, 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 אבל יש שאלה שאני שואל הרבה, מה אני רוצה? אז תמשיך לשאול אותה. אז אין שאלה. אבל שנייה, אבל אני לא רוצה קשיב. הנה, אבל. אבל שנייה, לא, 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 אני רוצה לסיים את הרעיון, אני רוצה לסיים את הרעיון. אני רוצה שאני אדבר לפי איך שאתה רוצה, כאילו, לפי השפה שלך, אני לא אגיד השפה שלך, לא רוצה. איפה אתה יודע? תראה, זה כמו מישהו דובר עברית, בא למישהו דובר סינית, אומר לו, תלמד אותי בסינית, אומר לו, אין בעיה. תחזור אחריי. אמר לו, לא, אני אחזור אחריך בשפה שלי. אתה רוצה שאני אדבר סיני? אני אחזור אחריך בשפה שלי. למה, זה לא אותו דבר? אולי כן. אולי לא. אולי, עכשיו תפסיק. שזה מעבוד וזה מעבוד ושתיהם ביחד אותו דבר. מה אתה רוצה להגיד, לא? תמיד, אתה כל פעם כמעט פעם, אני אצלי שאול שאלה מאוד פשוטה. כאילו, מאוד מאוד פשוטה. כאילו, אני הבנתי. כאילו, אתה לי נעיון, עכשיו לי בבית, ככה, אני כל הפעונים שקראתי בחיים אולי המערכת, המבנה, נכון, יש לי תחושות ויש הכל, וזה כמו שאתה מנוקח חוץ עם... אתה עוד פעם מספר לי סיפור. אתה רוצה לתת דוגמה, אני לא יודע שזה כאילו לדבר לפי כמוך, אני יודע לספר סיפור, בוא נביא את הקונטקסט. מה אני אעשה? לא כמוך. אני מסביר לך משהו. יש לי משהו להגיד. כן. בקשר לדרך, אז יש כאן רק אין בעיה אחת. מה שקורה שכאשר אני, לדוגמה, כן נתקלת בכל מיני מצבים מסוימים, זה יכול להיות כל מצב, כל רגע, עם משהו משפחתי, איזשהו קשר או עבודה או כל דבר, אז מה שקורה שאני באותו רגע, אני מנסה לבחור איך להתייחס לאותו מצב, או איך לבחור איזושהי דרך, שאותה דרך תתאים לי בעצם, למי שאני באמת. כן לנסות להבין זה פה בעיה. איזה דרך אני בוחרת, אבל יש מצבים מסוימים שבגלל שחינכו אותך והרגילו אותך ויש איזשהו אוטומט שרץ לך באיזשהו תת-מודעה ואז הוא לפעמים משתלט עליך ואז אתה כן מתנהג באותה צורה, לא תמיד. מבלי לשים לב, מתנהג באותה צורה. לפי האמונה שלך. כן. למרות שבעצם היית מעדיף או רוצה להתנהג בצורה אחרת. אז כאן אני חושבת שיש גם איזשהו קטע של קצת קושי, קצת ממש להיות בערנות מסוימת. עכשיו תסתכלי. איך מה שאת אומרת רלוונטי בדיוק למה שאני מסביר לו? איך זה רלוונטי? אני אסביר לו. היא אומרת כזה דבר, בחיים שלך יש דברים
שכשאתה בודק אותם, אתה בא ממקום נקי. מה שאמרה, אתה בודק מה אני חושב. ויש דברים שאתה בא מההרגל. עכשיו, אתה גם כשאתה מחפש את התשובות, אתה לפעמים בא מההרגל. אתה כאילו נעול על איזה חשיבה, עכשיו אתה מתחיל לחפש, אתה מבין? אבל יכול להיות שאתה בכלל לא צריך להיות שם. אתה בראש שלך מנסה להסביר לי את התיאוריה, ויכול להיות שבכלל צריך לנסוע לצד השני. דוגמה, נגיד עכשיו אתה מנסה להסביר לי שצריך לפתור איזו בעיה. לגרש את הפילים, ואתה אומר לי, תדע לך, ישבתי בבית, עשיתי את החישוב, רגע, ואני אומר לך, ומי אמר שצריך לגרש את הפילים? עכשיו אני קצת אגן לזה. מה אתה רוצה, כאילו? אני ציינתי שאלה מאוד פשוטה. אתה מספר לי כאן פה סיפור שאני לא יודע מה הקשר פה. אפשר למצוא זיקות, הקשרים? אני שאלתי דבר מאוד פשוט. מה זה קיים? אז אני עונה לך, רגע, רגע, לא, אחר כך, לא, אז אחר כך, אז לא, אני רק סתם, בא לי... לא משנה. לא משנה מה, אחר כך. תקשיב, אתה שאלת שאלה פשוטה, ואני עונה לך תשובה פשוטה. התשובה הפשוטה אומרת שאין הבדל בין כאן ללוקם. זאת התשובה הכי פשוטה שלי, שק, שאלה תשובה. הנה, כמעט, עכשיו אתה אומר, לא מספק אותי, לא ברור לי, נכון? רגע, נכון? נכון? הנה, הוא רוצה להגיד משהו, תגיד לצע. כשאתה אומר מה זה קיים, בשאלה עצמה של מה זה שאני... לא, עכשיו אתה מסביר לנו, שכח. אני אומר רק שנייה. לא, יש לך שכח. בואו נגיד להבין. כשאני אומר קיים, זאת אומרת שאני חושב אני קיים, שאני מרגיש אני קיים, שאני חווה אני קיים, שאני הוויה אני קיים, שאני כאילו, שאני עד אני קיים. אבל אני נכנס עוד יותר, ואז כאילו, אם אני לא חושב בכלל אני קיים, שאני יושב אני קיים, יש כאילו עומקים מסוימים, יש כאילו... מה זה הקיים הזה? אני מסביר לך עוד פעם. אתה שואל מה זה קיים, ואני עונה לך שאין הבדל בין קיים ללא קיים. אתה רוצה תשובה שאני אשקר אותך, אני אתן לך תשובה, אתה יודע מה זה קיים? קיים זה ישנו. אז תשאל אותי, מה זה ישנו? אתה יודע מה זה ישנו? ישנו זה ההפך של איננו. מה זה ההפך של איננו? נרוץ בלוקים. עכשיו אתה אומר, לא, אני רוצה שתיתן לי תשובה מוחלטת, מה זה קיים? אתה רוצה תשובה מוחלטת, מה זה קיים? אין הבדל בין קיים ללא קיים, באופן מוחלט, רגע, עכשיו. מזה אני יכול, אז אני... רגע, עכשיו איפה פה הבעיה? עכשיו זה כבר סיפרנו פעם, כבר פעם הסברנו שאין הבדל בין קיים ללא קיים. עכשיו אתה אומר, לא, אבל אני לא יכול לעשות עם זה כלום, מה אני עושה עם זה? נכון? קודם כל, ספר לי את האמת. הנה, אז אמרת את האמת, אתה רוצה את האמת? אין הבדל בין קיים ללא קיים, עכשיו בוא נתחיל... הנה, פעם ראשונה שהוא שמע ממני, אין הבדל בין יש להם, פעם ראשונה. לא, יש להם, השנייה. יש קיים, אין הבדל בין קיים ללא קיים. נו, זאת אותו דבר. אני אומר לך, אמיתי, אני בעלה... רק את האמת. רק את האמת. כשמצפרים לי סיפורים, אני הולך לאיבוד. כשמצפרים לי, אתה יודע, יש לי קשת כזה קצר... כן, כן, אני מדבר בעצמי סיפורים, אני מדבר לאיבוד. אז למה לא להתחיל? אני שואל שאלה, תקשיב, בהכי קצר אין הבדל קיים, לא קיים. זה אותו דבר. הנה, אתה תלך את התשובה. טוב, שנייה, אז אנחנו מתחילים את ההתחלה ממש, הוא בהכי קצרה, הכי מצומצמת שאפשר. עכשיו, בואו קצת נברח מהאמת. אם לא הבנת פה עכשיו, בואו נברח עוד יותר מהאמת. אם לא הבנת עכשיו, בואו נספר סיפור. אז אני מסביר לך. אז תקשיב, אני מסביר לך. כבר באת, אתה בא לדוקטור, יש לו ניסיון. אתה עכשיו נכנס לשיעור בפיזיקה, לדוקטור. אתה אומר לו, דוקטור, תסביר לי, אם אני אשים את זה ואת זה, מה יקרה? אז הוא אומר לך, אתה רוצה את התשובה? יקרה ככה. אתה אומר לו, לא מבין. אז הוא אומר לך, לא מבין, לך תתחיל ללמוד בכיתה א'. אתה אומר לו, לא מוכן. אתה עכשיו נותן לו הנחיות, אומר לו, תראה, אני לא מבין, תרחיב לי טיפה את התשובה. ואם אני לא מבין, תרחיב לי עוד טיפה, תרחיב לי עוד טיפה. הוא אומר לך, לא, אתה צריך ללמוד את הבסיס. תראה, אתה רוצה את התשובה לשאלה? אתה עכשיו צריך לקחת כדור X. אתה אומר לו, לא מבין, הוא רוצה הסבר, אומר לך, אתה רוצה לסבור, תתחיל מההתחלה. אין, אי אפשר ללכת הפוך. אתה אומר, רגע, אתה מבין את הנקודה? אני יכול להגיד ספר אורות ברור? כן, הנה יש לך פה מאחורי. זה לא ספר אורות ברור. לא ברור. אז אני אסביר לך אותה, אתה רואה, אפילו זה לא ברור לך. אבל אפילו זה לא ברור לך. לכן אני מסביר לך פה. אני מתחיל, לא, אני רוצה שתביא משהו בגישה. גם אני אומר לאנשים בדיוק כמוך, אני אומר לו, תראה, תשאל אותי את השאלה, אם אני לא אבין תוסיף לי עוד מידע, אני לא אבין תוסיף עוד מידע, אל תתחיל עם התחילה בסיפור. בדרך כלל אני רוצה להפוך. אני שואל את השאלה, אתה עונה, ואני אומר לך, תעצור, עכשיו אני שואל שאלה אחרת. למה? אבל אני לא שואל שאלה אחרת, אני שואל שאלה כדי שתשתים לי את התמונה. כאילו, אני כמו ילד קטן, מה זה כיסא? הולכים כאילו להסביר לו. אני רוצה להסביר לך עוד פעם. יש שאלה. מולה יש תשובה. שאלה, תשובה. אני בפירמידה, אתה אומר לי,
מה, תגיד לי, אם בסוף יש שם שלושה בתים או שניים, אני אומר לך שלושה. עכשיו אתה נמצא למטה, אתה צועק, תגיד לי, יש שלושה, זה בכלל שלושה. עכשיו אתה אומר, לא רואה, תראה לי. איך אתה רואה לי, תתחיל לטפס מלמטה. מה זה אני אראה לך? בסדר. מה זה טוב עכשיו, איפה מלמטה? מלמטה זה השאלות האותנטיות. זה השאלות הבסיסיות יותר. מה, זה לא תשקיעו שאלה אותנטית? לא. אני קיים? לא. מה זה קיים? זה שאלה פלצנית. מה זה שאלה אותנטית? שאלה אותנטית זה לדוגמה כמו מה ששאלת עכשיו. מה זה שאלה אותנטית? אתה רוצה את השאלה שלי, מה זה שאלה אותנטית? מה אני רוצה? מה אני יודע? לא, רגע, רגע, בוא נשאל יותר אותנטי, מה אני יודע? מה אני יודע? כן. מה שלמדתי, מה אני יודע? לא, מה יש משהו שאתה פגידי, את זה אני יודע. מה הידע שלי, שלמדתי, שקראתי, שלמדתי, את זה אני יודע, מה אני יודע? אוסף החוויות שלי, החוויות שלמדתי, הספרים שקראתי, החומרים שלמדתי. בוא אני אשאל אותך שאלה. בחיים, בצבא, ברחוב. אני אשאל אותך שאלה. אני אשאל אותך שאלה. אתה שואל קיים לא קיים, נכון? אם יצבדו אותך, חמך. כן. אתה תגיד לבן... אז גם אני שואל, אבל אני לא סיימתי להגיד את המשפט, אני מסביר אותם. יצבדו אותך, זה כואב לך? כן. תגיד לבן, אל תצבוד אותי. עכשיו, מה כואב לך יותר? שצובדים אותך או שאתה לא יודע קיים לא קיים? מה כואב לך יותר? כרגע? לא, לא כרגע. אם עכשיו צובדים אותך, יפה, אז זה האותנטי שלך. אתה לא תבין, אתה רוצה להבין מה זה קיים לא קיים, אתה צריך לבוא שאתה באמת רוצה. אבל אם צובדים אותך, ויותר כואב לך שצובדים אותך מזה שאתה לא יודע מה זה קיים, לא, לא נמצא במקום הזה. שהייתי במקום הזה לפני הרבה שנים, בדיקאון, שאלתי מה הטעם של החיים. לא תהייתה שאלה. נכון. זאת הייתה גם שאלה, למה לא צריך להציג לנו בראש? ולמה עדיין אני רוצה לחיות, כאילו. אני כלום. סיפנתי שכאילו מה הטעם 80 שנה? בסדר. אז זאת הייתה שאלה, אבל אני לא נמצא פה באותו מקום. רגע, מה הבנת ממני? אה? אתה הבנת למה התשובות שלי לא מספקות אותך? Mm-hmm. אני מסביר לך עוד פעם. התשובות ידועות, כתובות, נאמרו. Mm-hmm. מלא אנשים כבר סיפרו לך עוד לפני שפגשת אותי שבסוף זה אחד. מלא אנשים. השאלה הנשאלת היא, זה איך אתה מתחבר לידיעה הזאת. הבנו, עכשיו מה עושים עם זה? אני מסביר לך שצריך להיות אותנטי. מה באמת מציק לי בחיים? כרגע מציק לי בחיים שהנעליים שלי לא נוחות. זאת האמת, תגיד את האמת. מה מציק לך הכי הרבה בחיים עכשיו? זה שאתה לא יודע מה זה קיים? זה הכי מטריד אותך בלילה שאתה חולה? מציק לי שם מציק לי אותו מידע. לא, לא, רגע, שנייה, סתם, בעיקרון. להגיד, תקשיבי, סתגיד עליי. רגע, שנייה, סתם, אני מסביר משהו עיתוני. להגיד בהרצאה הזה לי, להגיד לא, זה בהפסקה. את רוצה להגיד לי משהו? כן. תגיד לי משהו. לדעתי, להיות קיים זה להיות בכאן ועכשיו, כי בכאן ועכשיו, כאן אני נמצאת בנוכחות שלי, בפיזי שלי, ברוחניות שלי, ברגש, בכל. לא מתעסקת עם העתיד, לא מתעסקת עם העבר, להרגיש את העכשיו. ככה אני מפרשת את זה. בסדר. לא, הוא לא שואל איך הוא יכול להיות קיים. הוא לא שואל את זה, לא, שנייה. תראי, הוא לא שואל איך אני יכול להרגיש שאני קיים. הוא לא שואל...